עכשיו אנחנו עם סיפור הערב. טעויות של צוותים רפואיים בבתי חולים מביאים מדי שנה למותם של מאות אלפי בני אדם ברחבי העולם. בישראל אין נתון מדויק על מספר המקרים האלה, אבל בבית החולים תל השומר מלמדים במרכז סימולציה מיוחד ובעזרת צוות שחקנים כיצד למנוע טעויות. סמדר פלד הייתה שם. זה יכולה להיות התרופה הלא נכונה שנותנת אחות לחולה, או מקרה שבו בלון החמצה נגמר בדיוק כשהתינוק מאבד נשימה. בארצות הברית בלבד מתים בבתי חולים 100,000 איש בשנה בשל טעויות של אנשי צוות, מאנשי הסיעוד ועד הרופאים הבכירים. רוב הטעויות, מסתבר, נעשות על נשים וקשישים. השבוע ביקרנו במסר, מרכז שבו מנסים לדמות את כל המצבים הבלתי אפשריים שבהם נתקלים אנשי רפואה ביום יום. סיפור הערב שלנו הוא על המקום שבו עוד אפשר לטעות. את בבקשה עם האמבו? אוקיי, באיזה סיבוב אתה בבקשה, דניאל? ראשון. אוקיי, סיבוב ראשון. מה קורה עם הדפיברילטור? יש לנו פה חולה? הצוות הרפואי בטיפול נמרץ מבצע החייאה. החולה מר לוי סובל מלא מעט מחלות אחרות. הלחץ בחדר עצום, הוראות נזרקות לכל עבר. כן, ההיפוך מוכן, כולם להתרחק, להזיז חמצן בבקשה, להזיז חמצן. אחרי הרבה מאוד תלאות וטעויות במתן הוראות, הדופק חוזר. אפשר לחייך לרגע, גם בגלל העובדה שהחולה שלנו, מר לוי, הוא רק בובה. טוב, בסדר? אבא פה חמוד, לא לדאוג, לא לדאוג, יהיה בסדר. עידו גם הוא בובה בן 4 חודשים עם דלקת ריאות קשה, מועבר מן המחלקה לצילום רנטגן. לצד המיטה, צוות רפואי ואבא מבוהל. הכל בסדר, אבא? קרה משהו? לא, אתה יודע, אנחנו לוקחים אותו לצילום חזה, לראות שהכל בסדר. הרנטגן עוד רחוק, אבל העניינים מסתבכים. כמות החמצן בדם יורדת, ובלון החמצן הולך ועוזר. שנייה, שנייה, אבא, בואו נבדוק אותו. עידו, מה, מה זאת אומרת? מה קורה לילד שלי? עידו, עידו. עידו, תראה מה קורה לילד שלי, תעשה משהו עם הילד. עידו, עידו. אין דופק, בוא נתחיל. אין דופק, מה זה אומר אין דופק? בוא נתחיל אחיה. מה, הרגתם לי את הילד? מה עשיתם לילד? לא מעט טעויות היו שם בשני המקרים, הוראות סותרות, חוסר יחס לאב המבוהל, חוסר תאום בין אנשי הצוות, במסר, מרכז לסימולציה רפואית. הטעויות האלה הן העניין. מהן לומדים מסטג'רים שעוד רגע יהיו רופאים, דרך אנשי סיעוד, עובדים סוציאליים ועד מנהלי מחלקות. יש פה מסר חינוכי ערכי שחבוי במסר, שאיננו רק המסר של בוא נתאמן במצבי קיצון שיכולים לקרות לנו, אלא גם בוא נתאמן בלקבל משוב, בוא נתאמן בלתחקר את עצמנו, בלהגיד במה טעינו, במה יכולנו לעשות יותר טוב. בגלל שידעתי שהוא בא לי עם כאבים בחזה, אז יש פה את העניין של הלב, חוץ מזה אם הוא לקח את האינסולין בזמן, לא לקח עם האוכל, ואז פתאום הגיעו לי בדיקות מעבדה, קצת לא ידעתי, די... סימנים הנורולוגים בדרך שלנו. כן, סימנים הנורולוגים, כאילו, כולי התמודדתי. בן אדם הזה הוא עם סטרוק, אתה יודע את זה? כן. אתה מבין שזה טעות או שאתה לא מבין? אני מבין. אוקיי, כי אם זה היה וריד פריפרי, אז מילא, אבל זה וריד מרכזי. מה אתה רוצה, לתקור אותו עוד פעם? לא. בואי לדקת הזה, אתם הסטאג'רים גם כן. מאות אלפי אנשים מתים מדי שנה בבתי חולים בעולם רק מטעויות. רוב הטעויות, מסתבר, לא קשורות בכלל לפעילות רפואית בסיסית, אלא בעיקר לתקשורת בין אנשי הצוות ובינם לבין החולים. הגישה הסטריאוטיפית, מסתבר, לא נשארת בחוץ וחודרת במלוא עוצמתה אל חדרי הטיפולים. הרפואה המערבית, המסורתית, נכתבה על הגבר האשכנזי, 80 קילו, והיא לא נכתבה על אישה. כנראה שאנחנו עושים קצת יותר טעויות על נשים, לפחות בתחומים קלאסיים כמו כאבים בחזה, את אולי תחשדי בהתקף פאניקה, ואני אולי אקבל יותר מהר את התווית של ההתקף לב. שלום. תקשורת זה אומר איך מבשרים בשורה קשה, איך מזהים נפגעי אלימות. שחקנית מקצועית משחקת היום את טלי, בת 19, שמתלוננת בפני הרופא על כאבי ראש. את יכולה להוריד את המשקפיים? אני... אפשר להישאר איתם? כן, המשקפיים על עיניה של טלי מעוררים חשד שלא מדובר בכאב ראש, גם הטלפונים שהיא מקבלת כל דקה. אני בסופר. לא, פשוט יש כאן הרבה אנשים. אבל לוקח זמן רב מאוד עד שחגי רוכש את אמונה. תוכלי בבקשה להוריד את המשקפיים בכל זאת, שנוכל לדבר אחד על השני. באמת חיפשתי איפה הנקודה הנכונה של... כי אמרתי, אם אני אגיד דברים שהם לא במקום, היא פשוט תקום ותלך.
ומבחינתי היא צריכה להישאר שם עד שאני מצליח באמת להביא לה את העזרה שאני יכול. מסר שעובד בשיתוף מלא עם משרד הבריאות הוא הבייבי של דוקטור עמיתי זיו, טייס, איש חיל האוויר, שאת פיתוח הסימולציות הביא איתו משם, כמו גם את התחקיר שאחרי. זה החוכמה של השימוש בסימולציה, להביא כל אדם לנקודת הטעות שלו עצמו, ולהביא אותך לנקודת הענבה, שאני יכול ללמוד מעשייה, תמיד אני יכול להיות יותר טוב. ואיפה, מה קורה? איפה לוקחים את הילד? ובניין עידו והאב המבוהל אפשר להירגע. הסטאג'רים בסדנת החובה הצליחו לייצב את מצבה של הבובה, היא תהיה בסדר. להבא, על חי, אנחנו מקווים לפחות שזה ילך להם יותר בקלות. אפשר להשתפר. נכון.